תודה לך, בוקר טוב. בשבוע שעבר הגיעו לישראל עשרות מנהיגים לכנס המרשים לציון 75 שנים לשחרור מחנה ההשמדה אושוויץ. אני מבקש לברך את נשיא המדינה ראובן ריבלין על פעולתו החשובה בכינוס פורום זה. בהזדמנות הזאת אני גם מבקש לברך את סילבן שלום, שכשר חוץ בממשלת הליכוד יזם את היום הבינלאומי לציון השואה, שאנחנו נציין אותו מחר. אני מברך גם על אמירתו החשובה של שר החוץ של איחוד האמירויות, עבדאללה בן זאייד. הוא העלה את זכרם של נספי השואה וקרא להילחם בגזענות, בשנאה ובקיצוניות. אני חושב שהאמירה של עבדאללה בן זאייד היא אמירה פורצת דרך ביחסו של העולם הערבי לשואה. הוא גם סימן לשינוי ביחס של העולם הערבי לישראל, עוד אחד מהסימנים הללו. אני מברך על ביקורו של דוקטור מוחמד אל-עיסא, יושב ראש אגודת חכמי הדת המוסלמיים בסעודיה, שביקר באושוויץ ביום חמישי שעבר, עוד סימן דרך לשינוי ביחסם של גופים מוסלמיים וכמובן מדינות ערביות לישראל, לשואה ולעם היהודי. במהלך השבוע האחרון נפגשתי עם סגן נשיא ארצות הברית מייק פנס, עם נשיא רוסיה ולדימיר פוטין ועם נשיא צרפת עמנואל מקרון, עם מנהיגים נוספים. עם כולם שוחחתי בראש ובראשונה על איראן. עם סגן הנשיא פנס שוחחתי על המשך הלחץ על איראן והגברת הסנקציות נגדה, וכן על פגישתי הצפויה עם הנשיא טראמפ. עם נשיא רוסיה פוטין שוחחתי על המצב בסוריה ועל המשך התיאום הביטחוני הרגיש והחשוב בין הצבאות שלנו. כמובן שהודיתי לו גם על נכונותו להביא לפתרון, אני מקווה פתרון מהיר, בעניינה של נעמה יששכר. הוא גם נפגש במעון ראש הממשלה, אישה מאוד מרגשת, עם אמה של נעמה יפה יששכר. בפגישתי עם נשיא צרפת מקרון, קראתי לו להצטרף לגינוי נגד ההחלטה השערורייתית נגד ישראל בבית הדין הבינלאומי בהאג. אנחנו בעיצומם של אירועים מדיניים מאוד דרמטיים, אבל השיא עוד לפנינו. בעוד זמן קצר אצא לוושינגטון. נפגש מחר עם ידידי, נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, שיציג את תוכנית המאה שלו. אני חושב שפעם אחת בהיסטוריה יש הזדמנות כזאת, ואסור לנו להחמיץ אותה. במשך 3 שנים אני משוחח עם הנשיא טראמפ ועם צוותו על הצרכים הביטחוניים והלאומיים שלנו. עשרות רבות של שיחות, מאות שעות. אני מצאתי בכל השיחות הללו אוזן קשבת בבית הלבן לצרכים החיוניים של מדינת ישראל. אני יוצא לוושינגטון בתחושת שליחות גדולה, אחריות גדולה והזדמנות גדולה. ואני מלא תקווה שנוכל לעשות היסטוריה. תודה רבה לכם.